מתמטיקה, נעשה שאלת הסתברות עם טבלה. את הטבלה כבר הכנתי מראש, כן, זאת הטבלה מסרטונים הקודמים. יאללה, מטילים בכל פעם אחת, מטילים רק פעם אחת, שתי קוביות משחק עוגנות, על כל פאה של קובייה רשום אחד מן המספרים 1 עד 6, ואנחנו צריכים לחשב את ההסתברות שסכום המספרים שהתקבלו בשתי הקוביות יהיה 3. אוקיי, אז אני מסתכל, רגע, נעשה פה זה ככה, אוקיי. א', שימו לב, בכוונה סיימתי. אני פה סופר עכשיו משבצות, אוקיי? מתי הסכום הוא 3? אז יש לי שתי משבצות כאלה. הנה משבצת אחת, נכון? והנה משבצת שנייה, 1, 2 או 2, 1. אלה אפשרויות שאני אקבל 3, אז אני ארשום פי סכום 3, יהיה, נכון? יהיה 2 מתוך 36, זוכרים רצוי חלקי מצוי, 2 מתוך 36, או שזה גם 1 מתוך 18. בבית, שימו לב, חשבו את ההסתברות שסכום המספרים יהיה שונה מ-3. כלומר, אם באלף רצו שזה יהיה 3, בבית זה יהיה שונה מ-3. פה אנחנו נכנסים למה שדיברנו על אירוע משלים. מה זאת אומרת? כלומר, אם יש לי שתי משבצות שנותנות לי סכום 3, נכון? אז כמה משבצות יהיה לי שלא נותנות 3? 34, נכון? מה שישלים ל-36 משבצות. זאת אומרת, אם יש לי 36 סך הכל, 2 נותנות 3, אז כמה לא נותנות 3? סכום שונה מ-3. כמה לא נותנות 3? נכון, 34 מ-36, שזה יהיה גם 17 מתוך 18. אוקיי? חוזר על זה. אם הסכום שונה מ-3, אז זה בעצם כל המשבצות חוץ מהמשבצות שנותנות 3. אז אם יש לי שתי משבצות שנותנות 3, אז נשארו 34 שלא נותנות 3. אוקיי? זה ב'. ג', חשבו את ההסתברות שבאחת מן הקוביות יתקבל המספר 4, ובקובייה האחרת יתקבל מספר גדול מ-4. עכשיו, לא אומרים לי איזה קובייה, אחת ככה, אחת ככה, אוקיי? עכשיו, יאללה, בואו נסתכל. חשבו את ההסתברות שיהיה לי 1, 4 ו-1 גדול מ-4. כלומר, למשל, 4, 6, טוב לי, נכון? 4, 5, טוב לי. 4, 4, 4, 4, 4, 4 פה לא טוב לי, כי אני צריך 1 גדול מ-4, אוקיי? 4, 5 גם טוב לי, ו-4, 6 גם טוב לי. יש עוד? בואו נחשוב, יש עוד. 1, 4, 1 גדול מ-4. לא, זה רק 4, 6, 4, 5, כפול 2, נכון? כי קובייה אחת ככה, קובייה אחת ככה. ולכן ספרנו סך הכל, אני אפילו לא יודע איך לתאר את הדבר הזה. אז ספרנו 4 משבצות, אז יהיה 4 מתוך 36, שזה בעצם שווה 1 מ-9, ועד כאן עבודה של הסתברות עם טבלה.